היי לכולם, ברוכות הבאות לעוד סרטון בעמוד שלי. אז עונת החתונות כאן, ועם זה הגיע אביב, באווירה של התחדשות. אז רציתי לשבת כאן ולצלם לכם סרטון של איפור שמתאים לחתונה, לעונה של האביב, משהו קליל, אבל משהו כזה פרשי וחדש. אז בואו נתחיל. הלוק היום הולך להיות לוק של סקין מאוד בריא, זוהר ועדין יחסית. ויותר דגש בעיניים ובשפתיים, משהו שיוסיף צבע ושזה לא יראה כבד וחורפי. אנחנו נכנסות לאביב, בא לנו משהו שהוא קצת יותר קליל ויותר מואר ושמח. אז אנחנו קודם כל מתחילות עם ה-Baby Skin Primer של Maybelline. זה פריימר שמחליק את הטקסטורה של האור, של הנקוביות, וגם גורם לאור להיות קצת יותר מט. אז קירבתי אתכם קצת. ואני שמה את הפריימר עם האצבעות ממש באזור ה-T בעיקר, במרכז של הפנים, וממש שאריות אני מורחת על כל הפנים. אני לוקחת את המייקאפ של בורז'ואה בגוון 51, מוציאה קצת על היד, ועם המברשת 170 של מק, לוקחת קצת מהיד, ולאט לאט אני אבנה את הכיסוי על הפנים. המייקאפ הזה מעולה, אני ממש ממש אוהבת אותו. הוא טיפה טיפה צהוב לי, אבל אני אוהבת את זה כי זה קצת מנטרל את האדמומיות שיש לי בפנים. אז אני לוקחת קצת, וכמו שאתם רואים, אני פשוט מטשטשת את זה לתוך האור, עד שלא רואים אם זה מייקאפ או אור. זאת הכוונה שלי. כל פעם חוזרת, לוקחת עוד קצת, ובונה את זה. כבר בשלב הזה אני עוזבת את המייקאפ, מחכה שהוא יתייבש קצת, ואני עוברת לעיניים. אז אני לוקחת את הצללית קרם של מק בגוון Bitter Clove, זו הצללית ממש ממש עמידה, ואני שמה אותה ישר ככה על העין. היא נראית סופר סופר חומה ומפחידה, אבל ברגע שמטשטשים אותה, היא מהממת. זה ממש ככה בבלגן, ואני מתחילה לטשטש עם המברשת 217 שלי, מברשת טשטוש, ממש לתוך השקע, ואני אעלה אותה קצת. אז זה ממש השלב הראשוני, הכי קל שיש. אז חשוב לעשות צד אחד ולטשטש ואז לעבור לעין השנייה, כי זה מתייבש ממש ממש מהר בגלל שהוא עמיד, אז שלא יתקע במקום. עם המברשת הקטנה של מק ה-228 אני לוקחת עכשיו צבע מהצללית עצמה, ואני שמה קצת ממש קרוב לקו הריסים ומטשטשת. אני אכנס יחסית קרוב פה, לבפנים של העין, ככה שזה כל יתחבר לי קצת. אבל לא לגמרי בפינה, כי אז זה יחשיך לי את העין. אני לוקחת את הצללית של מק בגוון סוויס צ'וקולט, ואת זה אני אשים ממש בתוך השקע, וטיפה למעלה. כי כמו שאתם רואות, העין הזאת היא כאילו יותר סגורה, יורדת, ובא לי קצת להעלות את השקע. קצת ליצור שקע חדש. ולמשוך את זה החוצה. עם מברשת 224 של מק, אני לוקחת את הגוון הזה כאן של מייקאפ גיק. אני צריכה לבדוק את הגוון הספציפי, אבל הוא גוון מעבר מושלם, עוזר לי לטשטש את הגוון ששמתי עכשיו לתוך האור. אז אני לוקחת עוד קצת ומטשטשת. עכשיו אני לוקחת את הצללית המהממת הזאת של קטריס בגוון אשטון קופר, פיצ'י מהמם, ואני לוקחת את זה עם האצבע, ממש ככה, סופר פיגמנטית, ואת זה אני אשים במרכז העין, ממש ככה. אוקיי? וגם בצד השני, ממש עם האצבע, לא צריך יותר מזה. ואז נטשטש. אני לוקחת מברשת נקייה ומטשטשת את המעבר של הכתום הזה לחום וגם בצד השני וגם בשקע. אני עושה את אותו דבר גם בלמטה. זה כאילו רק במרכז, זה נותן לי סוג של אור במרכז הפנים. יש בזה משהו ממש מעניין להסתכל עליו ומאוד יפה. בא לי להעצים את הלוק הזה עוד קצת, אז אני לוקחת את הצללית הזאת של נטשה דנונה, זהב מושלם, סופר סופר פיגמנטי, ואת זה אני מניחה ממש במרכז העין. ככה. וגם במרכז למטה.
אז אני לוקחת את העיפרון של מק בגוון קופי, זה עיפרון חום, ואני אסרטט כאילו אייליינר שיוצא קצת, אבל בעיפרון, אז הרבה הרבה יותר רך, ואפשר גם לטשטש את זה קצת, אוקיי? זה טיפה יוצא, זה מרים טיים, זה נותן עוד קצת דגש, אבל בצורה הרבה יותר עדינה. ואת זה, אני אעשה את זה ממש צמוד לעין, לריסים, ככה שזה לא ירוס את כל האור הזה שיש כאן, וגם אני לא אכניס אותו עד הסוף. אני אסיק אותו ממש איפה שהריסים שלי נעצרות. אז התקרבתי אפילו עוד קצת כדי שתראו מה אני עושה. אז אני מתחילה בלהוציא את האליינר קצת החוצה, מושכת אותו למעלה, ככה רגע. וזה מאוד קל עם עיפרון, כי זה כאילו הרבה יותר נסלח, זה כאילו את מציירת. עכשיו עיפרון קרם בתוך העין, זה עיפרון קרם של אסנס, שזה סופר מציעה, כי אני ממש ממש אוהבת את הגוון הזה. אני מעגלת את הריסים עם המעגל של מק, אוקיי, זה ממש חשוב שהלוק הזה יהיה מואר ופתוח, אז לעגל את הריסים זה מאסט. אני משתמשת במסקרה של בורז'ואה, מסקרה מעולה, אבל בדיוק בא לי לנסות מסקרה חדשה, אז אם יש לכם המלצה אני ממש ממש אשמח. אז סיימנו עם האיפור של העיניים, איזה כיף, ואנחנו עוברות לגפות. אז אני מתחילה קודם כל לסרק אותם למקום עם המסרק הזה של מייקיקו, ואני לוקחת את הצללית של מק בגוון אומגה, ככה, ממש בגוון, כאילו נראה של בלונדיניות, אבל הוא באמת ממש מתאים לי. צד שני, זה הכי מספק, החור הזה שיש לי. ואני גם אשתמש בעיפרון בשביל הסיומת פה, עוד רגע. אז תראו, זה יראה עוד יותר טוב. אז העיפרון הוא של מייבלין, הוא מושלם, ממש דק, ועושה את העבודה. אני אוהבת לעשות תנועות קצרות ולמשוך את הגבה קצת החוצה. ואיפה שצריך עוד טיפה מילוי, אז אני עושה את זה עם העיפרון. לקבע את הגבה אני לוקחת את ה-free control של ניקס ועוברת על הגבה ממש רק שהיא תישאר במקום. לקונסילר מתחת לעיניים אני אשתמש בקורקטור של מק וגוון medium pitch, ולחסות דברים כמו אדמומיות על הפנים, חצ'קונים, אני אשתמש בקונסילר של collection 2000 בגוון fair 1. אז אני לוקחת קצת מהגוון הזה ואני אשים נקודות ככה מסביב לעין, וקצת פה למטה, אוקיי? ואת הקונצילר אני אשים, יש לי פה קצת חדשקונים, אז באזור כאן, מסביב לפה, ומסביב לאף. אז לטשטש את כל זה, אני משתמשת במברשת הזאת של מייקיקו, ובתפיחות. חשוב לעשות בתפיחות ולא במריחות, כי אז זה יזיז את כל המייקאפ מתחת וייצור חורים. אז בתפיחות אני מטשטשת. ממש בשנייה זה נכנס לתוך האור. אז מוצר חדש שיש אצלי שהתאהבתי בו, זה ה-Contour Wand של שרלוט טילברי, הוא מהמם. זה קונטור נוזלי מושלם, גוון ממש ממש טוב כי הוא אפרפר והוא מטשטש ממש בקלות. אז הוא מגיע ככה עם ספוגית, אפשר, ואני לוקחת טיפה צבע, ושמה את זה ממש איפה שהעצם של הלחיים ועולה בסוף. אני לא מושכת למטה כי אז זה מפיל את הפנים, אז עם המברשת אני מטשטשת כלפי מעלה, לא יורדת למטה כי אז זה יכול ליצור זקן, והסוף הזה שעולה הוא גם מחבק את הלחיים, אז זה מהמם, ומטשטשת למעלה תוך השיער, ואת זה אני אשים גם באזורים האלה, זה נותן עוד משיכה לעין. פה, אוקיי, ומסביב לאף ממש ממש טיפה, לא צריך יותר מדי, אוקיי, ועם השאריות שיש על היד, אני אשים מתחת ללסת, זה יעשה אותי קצת יותר chiseled. עוד מוצר שהוא חדש אצלי של שרלוט טילברי זה ההוליווד פלולס פילטר בגוון שיים, והוא נראה ככה, אני מוציאה קצת על היד, וזה סוג של שימר נוזלי אבל מאוד מאוד טבעי,
אז אני לוקחת את זה עם האצבע, לא עם מברשת, כי הוא קצת דביק, אז הוא יכול להוריד את המייקאפ. ואת זה אני אשים למעלה של עצמות לחיים, יחסית גדול. אני יורדת עד לאמצע העין, ואני עולה גם פה למעלה. מעל הגבה, אוקיי, זה נותן לי נקודת אור מאוד מאוד יפה. בשפיץ של האף, ממש בקצה, בחיבור הזה של האף, יש משהו מאוד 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 יפה באזור הזה. קצת בסנטר וגם בצד השני. אני לוקחת עוד טיפה ואני אשים את זה פה כנקודת אור טבעית. עכשיו אני לוקחת את הבנטן של בנפיט, שמתי קצת על המברשת, ואת זה אני אשים על הלחיים עצמם, ואמשוך את זה למעלה. אני גם אשים קצת על האף. אני מתה על הלוק הזה של סמק על האף, זה פשוט מהמם. ושריות אני אשים גם על הסנטר, פה למעלה, שהכל יתחבר לי אחד לשני. אני אפדר את הלוק הזה ממש קצת עם הפודרה המינרלית של מק בגוון לייט, ואני אשים את זה עם מברשת קטנה, כי אני רוצה אזורים ספציפיים, אני רוצה באזור פה שנראה כמו זהה ולא כמו שימרי ויפה, אז אני אשים את זה בתפיחות פה, מתחת לעיניים ועל הסנטר מסביב לפה ובצדדים של האף. וטיפה טיפה במצח. לברונזר היום אני משתמשת בברונזר של הולה בגוון לייט. ברונזר שממש ממש מתאים לבהירות. הוא מושלם כי הוא לא כתום מדי. אז אני שמה בצבר כדי שלא יהיה כזה מעבר לא כזה זורם. וקצת במסגרת של הפנים. ללוק הזה בחרתי בגוון Lady Danger של מק. גוון פשוט מושלם. זה כזה אדום, כתום, סופר כזה שמח ומואר ומהמם. אז נשים אותו. אז אני קודם כל מתחילה עם הפריימר של מק, זה ממש מחליק את השפתיים. אז זה הלוק הסופי, אני ממש ממש אוהבת. אני חושבת שיש בו משהו שהוא כן מאוד מאופר, אבל עדיין לא נראה כבד מדי, והוא כן כזה פרשי, וקצת יותר אביבי וקיצי. אני חושבת שזה יהיה מהמם לאירוע כזה עם סמלה ממש פשוטה, וזה הפוקוס, ועם איזה אסוף מרושל כזה מהמם. זה יכול להיות ממש sophisticated ומושלם. אז אני מקווה שתנסו משהו בסגנון הזה ותשלחו לי תמונות וניפגש בסרטון הבא. ביי!